90% מהלימודים שאתם תלמדו בקריה האקדמית, אתם תשתמשו בזה. זאת אומרת שבקריה האקדמית מלמדים אותך את הפרקטיקה האמיתית. יש שני מרצים שמאוד אהובים עליי. הראשון זה גידי בר זכאי ואלי פאר. בעיניי, צוות המרצים בקריית אונו הוא אחד הטובים בארץ. הוא מכין אותך בדיוק ללימודים, למעבר המבחנים וגם לעבודה בהמשך. המרצה האגדי שלנו, מר אלי פאר. אחד המרצים שהשפיע עליי הכי הרבה במהלך לימודי החשבונאות בקריית אקדמית אונו היה ללא ספק אלי פאר. לימד אותנו להתכונן לבחינת המועצה ברמה הכי גבוהה שיכולה להיות. אמנם סיימתי לפני כל כך הרבה שנים את הלימודים, אבל אני עדיין מרגישה שהכלים שקיבלתי במהלך לימודי התואר מלווים אותי ומשמשים אותי במהלך העבודה. אלי פאר, כמובן המרצה הדומיננטי ללימודי החשבונאות. המרצים הטובים בישראל מלמדים בקריה האקדמית אונו, בהם ניתן למנות את אייל שרבי, אלי פאר, שלמה דאובר ורבים וטובים. המרצים הטובים ביותר בישראל היום נמצאים בקריית אונו. פרופסור ירון זליחה, אשר ליווה אותנו במהלך הסמינריון והפרויקט, כמו כן גם דוקטור שרבל שער. בקריה האקדמית אונו נחשפתי לסגל מרצים מהשורה הראשונה, מרצים מעולים. אני מתקופת הלימודים ככה זוכר באמת מרצים שהתוו לי את הדרך להמשך, אלי פאר כמובן, רונן בנגל וגם כמובן דוקטור ליאור אמסלם, שהוא ככה היה מרצה בתחום המימון. יצאתי משם עם סט כלים מגוון שאני משתמש בו גם ביומיום, גם עם אלה דברים שלא קשורים לתחום שאני עוסק בו. המרצה שזכור לי לטובה מהלימודים הוא ירון זליחה, נתן לי סט של כלים ששימש אותי ומשמש אותי עד היום. אין ספק שלמדתי עם המרצים הטובים ביותר.